היי, אני לנה מיינארט, והיום אני הולכת לאמץ כלב. במשחק כמובן, אחרת לא הייתי מצלמת לכם את זה בערוץ הגיימינג שלי. אז ברוכים הבאים ל-Animal Shelter, למכון אימוץ בעלי חיים. So welcome! וואו, רק תסתכלו עד כמה זה יפה פה! Oh my God, איזה שמיים! איזה יער! איפה אנחנו? טוב, אז קודם כל אנחנו צריכים להיכנס למשרד שלנו ולא להתקל בקיר. זה מטאטא, אפשר לקחת אותו? כן, תסתכלו, אפשר לקחת אותו, אבל אני לא צריכה אותו בינתיים, אז נשאיר אותו כאן. והמשרד שלי הוא פה. יפה. הצלחנו להיכנס. כלומר, עד עכשיו הכל בסדר. אוקיי, זה המחשב שלנו, כאן יש לנו דואר אלקטרוני, התראות. אנחנו יכולים לראות תמונות של בעלי חיים, זה חמוד. אוקיי, אז המשימה שלנו זה לאמץ את הכלב הראשון. כי אם אנחנו לא נאמץ פה אף אחד, אז למה פתחנו את הכלבייה הזאת בכלל? והסתכלו, לכלב הזה קוראים סאמר, קיץ, והוא הלך לאיבוד. אז קחו אותו בבקשה ותחזירו אותו לבעלים שלו. יאללה, בואו ניקח אותו. אפשר לתת לו שם חדש. אז אני הולכת לקרוא לו כנפה, כי אני ממש אוהבת כנפה, וגם ממש אוהבת בעלי חיים. אז איפה אני לוקחת אותו? צריכים לצאת מהמשרד? כן, סתכלו, סתכלו, סתכלו. מי זה הגיע פה אלינו? מי זה? מי זה יושב בכלוב? זה כנפה. אז לכל חיה צריך להיות מקום משלה. ברור, וזה קשור לא רק לבעלי חיים. כל אחד צריך שיהיה לו מקום פרטי. אז זה חצר מיוחד לכלבים. מה אתה אומר? נראה לי שהוא בשוק. כנפה, הוא שאל תהיה בשוק, הכל בסדר. אז אני יכולה ללטף אותו? אפשר ללטף אותך, יואו, איזה חמוד אתה, Oh my God, תקלו את מי אימצנו. תקשיבו, אחד החלומות שלי התגשם. אני כבר מזמן רוצה לאמץ כלב, אבל בינתיים לצערי אני לא יכולה לעשות את זה. ולאמץ כלב במשחק זה כן אפשרי, יואו, איזה חמוד אתה. טוב, בואו ניקח אותך, לאן צריך לקחת אותך? איפה אתה רוצה לגור, כאן או כאן? טוב, בואו נשים אותך פה. מה אתה אומר, זה נראה לך כמו מקום טוב? הוא רעב! הוא רוצה לאכול ולשתות. אז תשתמשו במחשב כדי לקנות לו אוכל ומים. חכה לי טוב, אני חוזרת ממש בעוד כמה שניות. הלכתי להביא לך אוכל. יו, אני מאוד מקווה שהם יביאו לי אותו ממש מהר. לא סגרתי את זה, אבל טוב, בסדר, זה נסגר בעצמו. אז בואו נקנה לו אוכל. נכנסים לחנות. פוד, אוכל. אוקיי, אז שמים את זה בסל. וגם מים, ולבצע הזמנה. זה מה שאתם רוצים לקנות? כן. אגב, מאיפה יש לנו כסף? יש לנו $1,500, כלומר עכשיו קצת פחות, אבל בסדר. ומי הולך להביא לי אוכל? שליח? רגע, לא היה פה את הקרטון הזה. איפה השליח? הוא כבר הלך? אני יכולה לפתוח את זה? לא, אני לא יכולה לפתוח את זה. למה אין לי מפתחות של הכלבייה שלי? הבנתי, נראה לי שהביאו לי אותו במסוק? באמת? כי זה מקום חניה להליקופטר. או, וזה מה שקיבלנו, אוכל ומים. איזה יופי! כנפה, כנפה, אני בא, אני בא! אתה מחכה לי? יואו, איזה חמוד אתה, איזה רעב אתה! תסתכל מה הבאתי לך, הבאתי לך מים? לא, רגע, זה משום מה לא עובד. הבנתי, אז ככה שמים לך מים. תבוא, תשתה, יהיה לך טעים. שמים לו גם אוכל? אני כל כך מקווה שזה יהיה טעים לו. נו, כנפוש, מה אתה אומר? טעים לך? גוד בוי, איזה ילד, טוב. עכשיו המשימות שלנו זה לחכות עד שהוא יסיים לאכול. בסדר, מחכים. ואחרי זה אנחנו נצטרך ללטף אותו. יופי, אכלת? נפלא. זה אומר שאי אפשר שוב פעם ללטף אותך. יואו, איזה חמוד! מי עזב אותך? איך הלכת לאיבוד? אני מאוד מקווה שנמצא את הבעלים שלך. הם בטח ממש אוהבים אותך כמוני, כי אני כבר אוהבת אותך, איזה חמוד אתה! עכשיו צריכים לקחת כדור ולשחק עם הכלב. אתה רוצה לשחק? עכשיו נשחק. הנה הכדור. אבל לא נראה לי שהיה לי פה כדור. טוב, לא נורא. עכשיו יש לי אותו. רוצה לשחק? קח אותו. למה אתה לא משחק? אבל זה משחק כיפי כזה, נו. כתוב כאן, שימו לב שלפני זה אתם צריכים לקחת את הכלב לחורשה. אז הנה הכדור שלנו, הוא מחכה לנו כאן. הנה הכלב שלנו, שלא רוצה לבוא בעצמו. נו, אתה רוצה לשחק? סתכל, סתכל, יש לי כדור. רוצה, כן, הוא כן רוצה לשחק. הנה, תביא לי אותו. איך הוא נפל לי כאן? נו, לא צריך ליפול בבקשה. אז תביא לי, תביא לי את הכדור. כנפו שזה חמוד אתה. נו, אתה בא? כן, אתה בא. גוד בוי, כלב טוב, כלב מקסים אתה, מזל טוב, הכלב שלכם מוכן לאימוץ. אבל לפני זה אתם צריכים לפרסם אותו, עשו לו כמה תמונות במצלמה. אבל אין לי מצלמה, איך אני מצלמת אותך? אני צריכה לקנות את המצלמה, הבנתי. אתה יודע מה, אני לא הולכת להחזיר אותך לחדר שלך.
שלך טוב? אתה יכול להישאר כאן, לשחק קצת, לרוץ. האמת, נראה לי שהוא ממש נהנה להיות כאן. בטח, איך אפשר לא ליהנות אם כל הזמן מלטפים אותך, כן? נכון? נכון? טוב, הלכתי לקנות מצלמה. אני חוזרת עוד מעט, אל תלחץ, אני לא הולכת לעזוב אותך. סוגרים את הדלת, כן, עכשיו הוא לא יברח, מהמם. אז חוזרים למשרד, חוזרים למחשב שלנו. מי סגר את הדלת? לא זוכרת שסגרתי אותה. טוב, אני מאוד מקווה שזה לא כמו במשחק הזה, כמו בתינוק בצהוב. כי שם דלתות היו עושות לי המון בעיות. אז איפה קונים מצלמה? בטח בחנות. אז כאן יש לנו אוכל, תרופות, היגיינה, צעצועים ודברים אחרים, וגם באמת יש לנו מצלמה שעולה $200. סבבה, קונים. תודה רבה. היה כתוב לנו כאן שיביא לנו את זה רחפן. רגע, אני רוצה לראות את הרחפן. איפה הוא? כן, סתכלו! איפה הוא ברח? וכאן יש לנו מצלמה, מהמם. ולמה לא יכולתי לצלם אותו פשוט בפלאפון? זה כזה לא הגיוני. כאילו באמת, למה צריך להביא לפה מצלמות? איפה אתה, כנפוש? איפה אתה? איפה הוא ברח לי? אולי הוא פה? כן. לא נלחצתי יותר מדי, הכל בסדר? לא, מחייך. נו, אתה מוכן להצטלם? חכה שנייה. יואו, איזה חמוד אתה. מה אתם אומרים? תמונה יפה, נכון? אפשר לקרב את זה? כן. כך הוא נראה עוד יותר חמוד. עכשיו נראה לכולם את התמונות שלך. ואני מאוד מקווה שהבעלים שלך יבואו ממש עוד מעט. כי אני יודעת עד כמה אתה אוהב אותם, אתה מחכה להם. אז אנחנו צריכים לסרוק את התמונות שעשינו ולפרסם את הכנפוש שלנו. שוב פעם נשאיר אותו כאן פשוט בחצר שישחק קצת. וחוזרים למשרד. מה היינו צריכים לעשות פה? לסרוק תמונות. מי כל הזמן סוגר לי את הדלת הזאת? תסתכלו, ממש דומה לכנפוש שלנו. וכדי לסרוק תמונות אנחנו צריכים להשתמש בסורק. אבל למה? למה אנחנו לא יכולים פשוט להעביר אותן למחשב וזהו? הנה, זה סקאנר. אז לוקחים מצלמה ולא מצלמים את הסורק. טוב, אז את התמונה הזאת של הסורק אנחנו לא צריכים, ואת התמונה הזאת של כנפה אנחנו שמים לפה. אז עכשיו אנחנו צריכים להעלות את התמונות האלו לפרופיל שלו, לפרופיל של כנפה. אז מה אתם אומרים? איזה מים נראה לכם יותר חמוד? נראה לי שהתמונה הזאת היא הכי יפה. ואיפה הפרופיל שלך? הנה, הוא כאן. כנפה, ומה אנחנו יודעים עליו? שהוא ממש ביישן וממש אוהב לאכול. כלומר, אוכל הרבה יותר משאר הכלבים. ואיך אני מעלה לו תמונה? הנה, זה פה. כן, עכשיו זאת תהיה התמונה שלך. התיאור. סיפור עצוב. הבעלים הקודמים שלו השאירו אותו לבד בבית ריק, ומעולם לא חזרו לשם. תודה לשכנים ששמעו את הצעקות שלו. הכלב הזה לא מת מרעב. ועכשיו הוא מחפש בית חדש ולומד מחדש להאמין לאנשים. אומייגאד, זה סיפור כזה עצוב. חשבתי שהוא פשוט בטעות ברח מהבית. אבל לא, מה שקרה, עזבו אותו בבית ריק. אומייגאד. והסתכלו, מישהו הגיע אלינו. קוראים לו אלכס פרגוסון. ואנחנו לא יודעים עליו שום דבר. אבל אנחנו יכולים לשלוח חוקר שיבדוק את כל העניינים. וזה בדיוק מה שנעשה, כי אני מסכימה להעביר את הכלבים שלי רק לאנשים שאפשר לסמוך עליהם. או, הנה, קיבלנו מידע עליו. אז יש לו בית ענק, אין לו כלבים אחרים בבית, גם אין לו חתולים, אבל יש ילדים וגינה, ויש לו מלא זמן פנוי כדי לשחק עם כלב. יפה. הוא נראה כמו בחור טוב. אוי, יש עוד מישהו שרוצה לאמץ את כנפה. ואנחנו יודעים שהוא עושה בעיות ועושה מתיחות לבעלי חיים. לא, אני לא הולכת לתת לך את כנפה שלי. את החמוד הזה. אז רגע, איך אני יכולה לתת כנפוש לאלכס? יש לי רעיון, בואו ניקח אותו למשרד ונראה לו את אלכס. אפשר לשים אותך כאן? לא, אי אפשר לשים אותו במשרד, למה? אבל הבאתי אותו לפה במיוחד כדי להראות לו את הבעל החדש. אני מצטערת, כנראה שאני אצטרך להחזיר אותך לחורשה. אבל אל תדאג מה אני, באמת, לפי מה שהבנתי, אלכס הוא בחור טוב. שומע? יואו, איזה חמוד אתה. או, מצאתי! אז ככה פונים אליו. אז בואו נזמין את אלכס לבקר אותנו. כנפוש, רק תסתכל על זה. אתה יודע מה זה? זה אוטו שיביא אותך לבית החדש שלך. אתה מוכן? תראו, נכנס לשם בעצמו. ביוש, היית כלב מקסים. ובסוף כולם שמחים כאן. גם כנפה, גם אלכס. אבל אני לא ממש, כי אהבתי את הכלב הזה. הוא היה מקסים וחשבתי שהוא שלי. אבל עברנו ביחד זמן לא ארוך מדי. טוב, אבל זה העבודה שלי. זה בעצם מה שאני צריכה לעשות. לאמץ בעלי חיים ולעזור להם למצוא בית חדש. והסתכלו, המשימה החדשה שלנו זה לאמץ עוד שני בעלי חיים. וזה בדיוק מה שנעשה בפרק הבא. אז תירשמו, תצפו בסרטונים האלו, תפעילו את הפעמון וניפגש איתכם בקרוב. ביי ביי!